שלום לכולם, מועדים לשמחה. אנחנו נמצאים עכשיו בחול המועד פסח, שנת תשפ"ד. חול המועד, לפני נדבר מה המשמעות של חול המועד, ועוד מעט גם נגיע לשביעי של פסח, ליל הסדר מאחורינו, אבל יש הרבה הרבה גם מה לומר בימים הללו. בואו נתחיל עם ההבנה העקרונית שחול המועד זה מציאות לא ברורה. מהרבה בחינות. מצד אחד, זה לא אה, יום טוב, זה לא החג. מצד שני, זה, זה לא מועד. כן? מצד שני, זה גם לא יום חול. חול מועד, כן? זה משהו כזה שהוא לכאורה בין לבין. לא, לא, לא סגור על עצמו. אה, יש אה, בעולם הקבלה, אומרים שיש, בכל דבר במציאות יש מדרגות ביניים. למשל, אה, בעם ישראל, יש כהן, ישראל ולוי, שהוא באמצע, משהו כזה, חצי כהן, חצי ישראל. יש בארץ ישראל עצמה, יש את... יש את קדושת ארץ ישראל, יש את חוץ לארץ, ויש למשל את עבר הירדן המזרחי, שחלקים ממנו זה ככה חצי חצי, קדושה קלה, קדושה גדולה. אז על אותו משקל, גם בזמנים, במעגל הזמן, יש לנו מציאות כזאת. יש לנו שבתות, ימים טובים, יש לנו ימי חול, ויש לנו חול המועד. עכשיו, מבחינה הלכתית, במה זה בא לידי ביטוי? אז זה בא לידי ביטוי, הדבר המרכזי, זה הנושא של איסור מלאכה. יש הרבה דיונים איזו מלאכה תפניגה, באיזה מלאכות כן מותרות, אבל בגדול, הרוח הכללית זה להמית במלאכה בחול המועד. זה עדיין לא אסור לגמרי, כמו יום חול, איזכר כמו שבת או ימים טובים, אבל גם בו יש איזה מימד של מועד שלא לא צריך לעשות בו מלאכה. ומעבר לכך יש כמובן את התפילות, אנחנו נדבר, קריאה בתורה, יש הלל. כן, יש לנו שני חול מועד בפסח וסוכות. פסח זה חמישה ימים, בסוכות זה שישה ימים, כן? כי שם פסח זה ראשון של פסח ושביעי של פסח, ובאמצע יש לנו חמישה ימים. בסוכות יש לנו חג סוכות, ויש מיני עצרת, היום השמיני, אז יש לנו שישה ימי חול המועד. אבל מכל מקום, אז אמרנו, יש תפילות מיוחדות, למשל בקריאה בתורה, זה יש כלל שככל שהיום הוא קדוש יותר, יש בו יותר עולים בתורה. כן? יום חול יש לנו רק שלושה, יום שני וחמישי יש רק שלושה עולים לתורה. חול המועד, יש ארבעה עולים, <clears throat> יום טוב, יש לנו חמישה עולים, יום כיפור, שישה עולים, ושבת, שזה שבת קביע וקיימא, שבת זה הזכר למעשה בראשית, יש שבעה עולים. אז הנה, חול המועד זה ארבעה עולים, זה משהו שהוא בין יום חול לבין יום טוב, וזה גם בא לידי ביטוי במנהגים נוספים, ללבוש בגדי חג. יש עניין דווקא, יש כאלה אומרים, שבח אני את העצלנים, שדווקא בימים הללו עדיף להישאר בבית וללמוד תורה, שיש עלייה לרגל, בזמן שבית המקדש היה קיים. היום הרבה גם יוצאים בימים הללו לירושלים, לעלות לרגל, מקומות אחרים, אבל מכל מקום זה ימים מיוחדים, ימי חול המועד. עד כאן הצעד הנקרא לזה ההלכתי-טכני. עכשיו נדבר יותר ברמה הרוחנית הנפשית, מה ימי חול המועד אומרים לנו. וקראתי לזה חול המועד של המלחמה, כי אנחנו כאמור בשנה של מלחמה, ואני חושב שיש משהו דווקא בימי חול המועד שיכול לתת לנו כוח. דווקא בימים מהסוג הזה, גם לימים שעוד נכונים לפנינו. יש הסבר עמוק בחסידות, שהרעיון של חול המועד זה נמשל לגידול של האדם. ילד שהוא נולד, <coughs> <coughs> יש הערה גדולה, נכון? תינוק נולד, זה השמחה הגדולה, הנשמה הגיעה לעולם, מזל טוב, כולם שמחים וכולי, וגם באופן טבעי, הוא מקבל הכל, נכון? <coughs> ילד, הוא מקבל הכל, כפית לתוך הפה, כי עוד פעם, הוא לא יכול, הוא חסר אונים, אבל זה, <coughs> החוסר אונים הזה, הוא גם נותן לו איזה שפע שהוא ככה לא, לא מעצמו, אלא הוא מקבל ו... טוב לו והוא מושלם. אחרי זה הוא גדל. כשהוא גדל, הוא מתחיל ללכת, הוא מתחיל להתנהל בעצמו, ואז הוא נופל. יש איזו מציאות של ירידה. זאת אומרת, יהיה צד שאתה אומר, זה יופי, למה לא, הוא מתבגר? כן, אבל התבגרות, כמו שאנחנו יודעים, היא, היא לא פשוטה. יש איזה צעד שדווקא הימים הראשונים, הלידה, שם הכל היה נחמד וטוב, וקיבלנו וזה, ועכשיו חול עומד, הוא... סליחה, הוא... חול אתה כבר... זרקתי פה ספוילר, אבל עכשיו בימי הגידול זה כבר יש את הקצת ירידה. צריך פה עזרה, צריך איזה קביים, צריך פה עכשיו איזה הליכון, צריך כאילו משהו ש... שיעזור לו ללכת. אבל אז מגיעים לגיל הבגרות, כן? אחרי ההתבגרות מגיעים לבגרות, ושם יש לנו גם מצד אחד את ההערה, כן? של ה... של הנשמה שהגיעה לעולם, וגם את כל התהליכים ש... שהוא עבר במהלך ההתבגרות, ואז יש לנו פה כבר משהו שהוא במדרגה עוד יותר גדולה. עוד יותר גדולה כמובן מימי ההתבגרות, אבל גם עוד יותר גדולה אפילו מימי הילדות, ששם לכאורה הכל היה מושלם. כן, אבל זה היה מושלם שהיינו פסיביים, שהיינו ככה עוד בלי להתמודד עם העולם הזה. <coughs> עכשיו, במי הבגרות, בן אדם... הוא עבר את כל מה שהוא צריך לעבור, ועכשיו הוא כבר הולך, הוא לא גם קטינות ששוחט בעריסה, הוא הולך והולך בלי נפילות, אלא הולך ורץ וכולי. עד כאן המשל. אותו דבר, הנמשל ביחס לסבב הזמנים בעם ישראל של הימים הטובים, של פסח וסוכות. יום טוב ראשון, עם החג הראשון, זה כמו הלידה. מופיע אור גדול לעולם, אתה מדבר פסח, היציאה לחירות, עם ישראל נולד. וזה באמת מדרגה עליונה שכולה מועד. ולכן אסור, לא רק אסור מלאכה, אלא אסור כל מלאכה. ויש הקפדה על כל ההלכות, כמעט כמו שבת, חוץ ממלך אוכל נפש, אבל חוץ מזה, <coughs> כל המתת מלאכות וכו'. אז זה, כאמור, היום טוב הראשון. אבל אז יורדים לחול המועד. חול המועד זה מציאות שבה אנחנו נכנסים פה לימי חול. כן, המילה חול... מילה חול וקודש, צריך להבין. חול זה משהו שצריך לחול עליו משהו. לחול זה כאילו להיות עליו. מזה אגב הגיעה המילה חול, שאנחנו דורכים עליו, כן? אנחנו <אז> עליו. יש קודש. קודש זה הדבר כשלעצמו. קודש זה מלשון להקדיש, לייעד, לייחד. זה, זה רק בשביל זה. זה יש לו ערך מצד עצמו. חול, הוא נועד כדי שיופיע עליו הקודש. אין לו ערך מצד עצמו, אלא כל המהות שלו זה שיהיה משהו שניתן לחול עליו. זאת אומרת, זה לא המציאות המושלמת, אבל זה המציאות שמביאה אותנו אל הקודש. התחלנו ביום טוב ראשון <coughs> בקודש. יש לנו את ההערה הגדולה. <coughs> <coughs> מחילה. יש את ההערה הגדולה. ואחרי זה, אנחנו יורדים פה אל החול. יורדים למציאות שהיא לא לגמרי קודש, שיש בה כל מיני סיבוכים, תכף נראה איך זה בא לידי ביטוי, אבל המדרגה הזו מביאה אותנו בסופו של דבר אל הקודש שבחול, אל היום טוב האחרון. אם זה יום טוב שביעי של פסח, ואם זה שמיני עצרת של חג סוכות, יש צד שהיום טוב האחרון הוא במדרגה שכוללת בתוכה, שכוללת בתוכה גם את הקודש של היום טוב הראשון, וגם את כל הדברים שהיו בדרך בחול המועד. בואו ניקח לגבי, זו רק פה כבר הייתה קריאת כיוון. אז ביום פסח יש את היציאת מצרים, אנחנו עוברים דרך שבעת הימים שעם ישראל, חמשת הימים שעם ישראל, אחרי שהוא יצא ממצרים, הלך לו, עד שמגיעים לשבי של פסח, קריאת ים סוף, שזו מדרגה יותר גבוהה, יצאה, תכף נבין למה, שהיא יותר גבוהה מהיום טוב הראשון, מהיציאת מצרים עצמך. כנ"ל יום טוב הראשון של סוכות, יש לנו, כן, שבעה ימים, <אח> תחרוג מצות, ואז מגיעים שמיני עצרת, שהוא כאילו משהו מעל הטבע, כן, שבע זה מספר שמבטא טבעיות, ואז מגיע שמיני עצרת, שזה כאילו חג שהוא מיוחד רק לעם ישראל, עצרת, הסוג לסעודה קטנה, תעצרו רגע. רק אתם עם ישראל, עשו לי סעודה קטנה שאני אהיה איתכם. כן? יש לזה מדרגה יותר גבוהה מאשר חג סוכות, שזה היה גם לאומות העולם, הקריבו 70 פרים. טוב, אבל חג סוכות זה נושא בפני עצמו, אני רוצה להתמקד פה ברעיון הזה של חול המועד של חג הפסח. אז אני תכף אראה לכם איך הדברים ניכרים בפרשיות שאנחנו קוראים בחול המועד, אבל אני רק כבר זורק את הכיוון, זה גם המציאות. שאנחנו חווים כעת במלחמה הנוראה והקשה הזו שאנחנו נמצאים בתוכה. יש את הלידה של מדינת ישראל, את ההופעה הראשונית שהיא מלאה בקיצור, בסוג של עמדה נפשית ניסית, שהדברים קורים פה והכל נעשה בצורה יותר פשוטה ומעבר לגדר הטבע, כמה שניתן היום בתוך גדר הטבע. אבל אז נכנסים לחול המועד, נכנסים למלחמה, כשאני אומר מלחמה אני לא מתכוון רק המלחמה הזו, אני מדבר על התהליך ארוך ומתי של גאולה שמופיעה בתוך כל הסיבוכים של החול, של העולם הזה, עם הקשיים, עם הנפילות, עם הכאבים, אבל כל זה הולך ומוביל אותנו בסופו של דבר לשביעי של פסח. דווקא המעבר הזה דרך חול המועד, המציאות ביניים הזו, שאדם לוקח את המועד, את הקודש, את הרעיונות האידיאליים, ועכשיו נלחם בתוך מציאות של ימי החול, בתוך כל הקשיים והסיבוכים, זה מביא בסוף למדרגה שתהיה יותר גדולה מהלידה הראשונית של מדינת ישראל. רואים חז"ל, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן מוזי. שימו לב, כתוב... זאת אומרת שראתה השפחה כאילו זה ביטוי, כאילו למעמד הכי נמוך בעם ישראל, הכי שפל בעם ישראל, מי שהייתה שם בקריעת ים סוף בשביל של פסח, היא יותר במדרגה מיחזקאל בן בוזי. תגידו, ראתה שפחה במעמד הר סיני יותר מיחזקאל בן בוזי? לא. ראתה שפחה על הים. יש משהו בקריעת ים סוף שהוא במדרגה יותר גבוהה? זכרה, לא מעמד הר סיני, זה עוד יהיה בהמשך. זאת אומרת, ראתה, צריך להיות, ראתה שפחה בעשרת המכות, מה שלא היה יחזקאל בן בוזי כתוב ראתה שפחה לים. יש משהו בקריעת ים סוף שהוא יותר גדול ויותר גדול מעשרת המכות. זה המדרגה שאנחנו שואפים וזה גם המדרגה שנגיע כולנו מתוך כל המציאות של חול המועד שאנחנו נמצאים בתוכה. איך זה בא לידי ביטוי? אז שימו לב, זה בא לידי ביטוי בקריאה שתיקנו חז"ל <קריאל> שקוראים בכל יום מימי חול המועד, אני מדבר עכשיו על חג פסח. בואו בוא נתחיל. <קריאל> ביום טוב הראשון של פסח, מה אנחנו קוראים? הפשט הוא, מה, מה זה כל הפרשיות האלה שקוראים בכל המועד של פסח? פרשיות שמוזכר בפסח, בתורה, בכל מיני uh, צורות וזוויות שונות. אבל הדברים הם כמובן לא בצורה הפשטנית הזו. יש משהו שדווקא ביום הזה יש פרשייה שיש לה דגש מסוים של פסח. וזה מה שאני רוצה להראות לכם פה. ביום טוב הראשון, מה אנחנו רואים? יש שם את כל התיאור משמות י"ב, את כל יציאת מצרים. ואז כתוב, בין השאר, השיא של יציאת מצרים, ביום טוב הראשון, ויהי בחצי הלילה, ואדוני יקרא כל בכור בארץ מצרים, ובכור פרוע יושב על כיסו, עד בכור השבי אשר בבית הבור, וכל בכור באמה. והיה פה הלילה, ובכל עבדה וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה למצרים, כי אין בית אשר אין בה אין שמת, ואז הוא קורא למשה ואהרון, והנה, וייסו בני סמר אמסה סוכתו, כ-300 אלף רגלי, לבד מתעף. ואז נאמר, ואומר אדם משה ואהרון, זאת חוקת הפסח, כל בן ניכר לא יאכל בו, ונאמר חג הפסח לדורות. ביום טוב הראשון, כמו שאמרנו, זה סוג של לידה. עם ישראל נולד, יוצא ממצרים, שהדגש הוא סביב מכת בכורות. מכת בכורות, למה זה המכה שהוציאה את עם ישראל ממצרים? בכור זה ביטוי לראשוניות של החיים, כן? זוג... <אז> זוג גבר ואישה, כל עוד לא נולד להם ילד, הם, הם גבר ואישה. ברגע שנולד להם הבן הבכור, הם נחשבים עכשיו אבא ואימא. זאת <אז> אומרת, היצירה הראשונית, הממשית של האדם בעולם הזה, זה הבן הבכור שלו. הבכוריות של מצרים, פרעה היה בכור, חז"ל אומרים שהמצרים סגדו לבכור. זה בכור, זה היה התפיסת עולם שהיה ממנה צריך לצאת לחירות. ש הקסם של העולם הזה, אם זה הרעיון של הבכור. יציאת מצרים, השיעבוד מצרים, זה היה השיעבוד לעולם הזה. וואו, העולם הזה, אני, אני יוצר פה דברים, אני, בעולם הזה, יש, יש תחושה שאני יכול למצוא את כל חוויית החיים שלי רק בבכוריות, רק בדברים שאני יוצר בעולם הזה. כולנו קצת מרגישים את השיעבוד הזה, שלפעמים אנחנו מוצאים את יוצאינו בחיים באיזה רגע, שאנחנו אומרים, למה צריך באמת עולם הבא? טוב לי פה בעולם הזה, יכול להיות כאלה שמוצאים את הבכוריות באוכל, יש כאלה בשתייה, יש כאלה ביצר המין, יש כאלה אפילו באיזה סוג של יצירה, לא יודע, איש עסקים מצליח, תחביב, אומנות, מיליון דברים. שאדם כאילו, יש לי את הבכור, אני סוגד לבכור, אני... מכת בכורות זה סוג של לידה, זאת אומרת, ניפוץ של, ה... של הלידה החומרית, את חוויית הלידה החומרית של העולם, וההבנה שמטרת העולם היא לא להיות רק בעולם הזה, אלא לצאת לחירות, להיות משועבד רק לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, לא להתמכר לשום דבר בעולם הזה, אלא ללכת ולהופיע את האמת, את המוסר, את האמונה, את המשמעות בתוך העולם הזה. שוב, זה לידה. הלידה היא עוד בלי התעסקות בעולם הזה, זה רק ניפוץ של העולם הזה. אלא, אם אני מסביר למשל שלנו, התינוק שהוא נולד, אין לו עולם הזה. זאת אומרת, הוא מצד עצמו לא פועל לו שום דבר, הוא כן, בכור, לא בכור, לא משנה, אבל הוא בעמדה פסיבית. נותנים לו הכל, בסדר? אבל הוא מבחינתו לא מתעסק עם העולם הזה. הוא כאילו העולם הזה זה, ועכשיו יש רק את הנשמה שהופיע פה בעולם. יפה. אז זה היום טוב הראשון. אבל אז, אנחנו כאמור נכנסים לחול המועץ. מה קורה ביום א' של חול המועץ פסח? אנחנו שוב קוראים אה, פרשה שמדברת על, אה, על, אה, על פסח, על סוכות, על, על מקרי קודש וכולי, אבל אז כתוב שם את הדבר הבא. מביאים אה, פה אגב את כל, את כל המועדים, גם אה, בפרשה הראשונה של יום טוב הראשון. זה מויקרא ח"ב, וויקרא ח"ג, מדברים שם על, גם על שבת וגם על ימים נוראים, מה שנקרא ראש העיניי, יום כיפור וכולי. ואז כתוב, אלה מועדי אדוני מקרי כושר, תקראו אותם במועדם, ביום הראשון ב-14 לחודש, בין הארבע פסח לאדוני, בחמישה עשר יום לחודש הזה, חג המצות לאדוני, שבעת ימים מצות תאכלו. ואז, אחרי שמסיימים את זה, כתוב, דבר בני ישראל ומרת עליהם, כי תבואו לארץ אשר אני נותן לכם, וקצרתם את קצירה, והבאת את עומר ראשית שצריכם אל הכהן. והניף את העומר לפני עניי ברצונכם, ומחרת השבת הניפנו הכהן. יש פה את הנושא של ספירת העומר. שימו לב, ספירת העומר, זה הביטוי ליציאה לתוך מה שקראנו החיים עצמם. חג הפסח, שוב, יש את הלידה, ה... היום טוב הראשון של פסח, כן, ספירת העומר. אנחנו מתחילים במוצאי היום טוב, יום שם של פסח. זה העמדה, שוב, של ה... אנחנו מכים את הבכורים, יוצאים ממצרים, לא משועבדים לעולם הזה, בטח לא לעבודת האדמה, מה זה לקצור את העומר, שיבולים, מה, מה זה הדבר הזה? גם כל הסבב שהפרשייה הזו מדברת שם, על כל ה, מה שקורה במהלך השנה, המועדים, הרגלים, כל הש, ה, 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 הלוח השנה. הוא כביכול לא רלוונטי ביום טוב הראשון של פסח. אנחנו עכשיו נמצאים בלידה, אנחנו נמצאים עכשיו במצב, מדינת ישראל קמה, מה יהיה מחר, לא, לא חשוב, חוגגים, ברוך השם. זה נכון, ככה צריך. חוגגים, אתם יודעים, מקום המדינה, שבזמן שהיה מה שנקרא את ההצבעה באו"ם, וכולם ישבו וחגגו, היה ברור לכל הקרבנית, הקרבניתים של המדינה, היה ברור שמחר הולך להיות מלחמה. כן, יש את בן גוריון כותב על זה, וגם הרב צבי יהודה בהקשר שלו. זה כאילו, היה ברור שהולך להיות פה עכשיו מציאות לא, לא שלמה. אבל, שמחים, יש את הלידה, יש. הקנו את הבחורות, הקנו את הגלות, הכנו את, את המציאות, ועכשיו אנחנו מתחילים חיים חדשים, לידה חדשה בעולם. אבל עכשיו, ביום טוב ראשון, צריכה, בחול המועד, יום ראשון של חול המועד, מתחילים ללכת לספירת עומר. מתחילים לקצור את עומר, ראשית, צריכם לקחת את העומר, עומר זה שעורים, זה אומרים לך זה מאכל בהמה, לוקחים את הבהמיות ומתחילים להרים אותה, לה, להניף אותה, להשם, וממשיכים את כל מעגל השנה, יש פה מעגל שנה שלם של שלוש רגלים, והם נוראים, ושבתות והכל, זה הכל ימים טובים ושבתות, אבל זה בתוך מציאות שהולכת ומתגלגלת, זה היום טוב, זה החול המועד הראשון, הלאה. אחרי זה, שימו לב, ביום השני של חול המועד פסח, קוראים משמות... י"ב, גם את הפסוקים של יציאת מצרים, ואז בין השאר קוראים, <coughs> והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עושה ה' לי בצאתי מצרים, והיה לך לאות עלייתך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורה ה' בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדם ממצרים. <coughs> יש עניין להכניס את הפרשיות הללו של יציאת מצרים בתפילין, לאות על ידיך וזיכרון בין עיניך. מה הרעיון? מזכיר שוב, יציאת מצרים זה בעצם הלידה, הניתוק מהשיעבוד של העולם הזה. איך אנחנו אבל אחרי זה מופיעים את זה בחול המועד? איך אנחנו מופיעים את זה בתוך העולם הזה? שוב, להישאר במציאות של מחוץ, לא להיות רק במדבר, במציאות כזו שמימית שאין... אין מצרים, זה עניין אחד, אבל צריך להיכנס גם לארץ ישראל ולעבוד את האדמה, אז ראינו את זה, זה נושא של ספירת העומר. יש גם את חיי היומיום, תפילין. הרעיון של תפילין, שמכניסים שם את הפרשיות הללו של יציאת מצרים, פרשיות האלה של הקדש לי כל בכור, גם של להכות את הבכוריות, היה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך. ידך, אומרים חז"ל, יד כהה, כן, יו דלת ה. יד חלשה, בדרך כלל לדרום האנשים זה יד שמאל, יש כאלה שזה יד ימין, מישהו שמאלי, אבל אמרנו, במציאות של העולם הזה, שמאל בעולם הקבלה זה העולם הזה, זה המציאות הבעייתית, המתקשה. צריך לקשור, אם צריכים להכניס את דבר השם, צריך להכניס את הלידה הזו של פסח, את מכת הבכורות הזו, לשים אותה לאות על ידך. בתוך המציאות של חול המועד, בתוך הימים, שוב, אתה בתוך עדיין סוג של קודש, אבל נכנס עם היד. כן, אנחנו לא מניחים תפילין בחול המועד, זה הדבר, הנקודה. הנקודה היא מאוד נגזרת הלכתית, כי זה גם נחשב כחלק מהמועד. אבל חול המועד, שוב, זה איזשהו ביטוי למציאות שצריך להתמודד עם העולם הזה. אז מכיוון שזה חלק מהמועד, בסדר, אנחנו לא מניחים עדיין תפילין. אבל אחרי חול המועד, אנחנו נניח תפילין. כן, סופר על... אחד מגדולי ישראל, שכחתי מי שהיה יושב ב... ב... למחרת חול המועד, כאילו למחרת היום טוב השביעי של פסח, או לא יודע, מוסר, שמיני עצרת, היה כל הלילה, מחכה, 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 כדי שאיך שבזריחה, שבזכריו יניח תפילין. הוא אומר, אני שבעה ימים, הייתי בלי תפילין, זה, זה שיגע אותי, אז אני חייב. בסדר, הלבב היינו במדרגה כזו. אז זה, זה המציאות, כי אדם אומר, מה, אני לא נשאר רק במציאות העליונה, אני אעלה אות על ידיך ולזיכרון בין עיניך. שמים מול הלב, מול ה, כן, הרגש, הזרוע והיד, סליחה, <coughs> והראש הזה, מול המחשבה. אדם צריך להכניס את יציאת מצרים כל הזמן, בחיי היום-יום שלו. בסדר, בתוך המציאות של חול המועד, בתוך המציאות הנפשית הזו, שהיא לא עכשיו כולה קודש. מצד שני, גם לא כולה חול. לשם אדם צריך להפוך, למינים, שהוא מניח אדם שמניח תפילין הוא בעצם, אני חוזר שוב לנקודה, בכל המועד לא מניחים תפילין, למה? כתוב, והיה לך לאות. אז דורשים חז"ל, ביום שיש אות מתעד עצמו, כן כמו חול המועד, כמו יום טוב, כמו שבת, לא צריך תפילין. אוקיי, אבל מה אנחנו לומדים מזה? שבימים שהם לא כאלה, צריך אות, צריך שוב, אנחנו נכנסים לימי החול השגרתיים. אני צריך אות, אני צריך חיבור אל הקודש, צריך חיבור אל המועד. חול המועד, מבינים, זה מכין אותנו נפשית לקראת הימים הללו, שאנחנו לומדים על תפילין, על היות על דרך הזיכרון בין עיניך. הלאה. ביום השלישי של חול המועד, שימו לב, זה כבר פרשייה, לקוחה משמות כ"ב. שמות כ"ג, שמתחילים לדבר עם כסף תלווה את עמי, תעני ממך, לא תהיה לו כנושה, אלוהים לא תקלל, נשיא פעמך לא טהור, לא תישא השם עשיו, אל תשא את ידך אם רשא להיות עט חמאס, כי תראה חמור, שונואך, עובץ תחת מסעו, לא תטה משפט אביונך בריבו, מתחילים שם לדבר על השמיטה, וגר לא תלחץ, ושש שנים תזרע את ארצך, ואספת את תבואתה, וכולי, ובסוף, רק בסוף מוסיפים, ושלוש רגלים, תחוג לי בשנה, ידחה גם מצות, שבע הפרשה הזו, שהיא בסוף מופיעה את, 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 את פסח, היא גם מדברת שוב על, על עניינים חברותיים פה בעולם הזה. שוב, חול המועד, אתה צריך להתרגל לזה שבתוך החול, בתוך המלחמה, בתוך המציאות, שיהיה מלחמה קשה, ולא נרגיש את הארה הגדולה וזה, נשים, אמרנו את התפילין כל יום, ונזכר לאט ולדעך וזיכרון מאיך, כי בכל זקיעד הוציאך שם מצרים. אנחנו נצלח ונצליח גם את זה. ובתוך המלחמה יש לנו <coughs> לנהל חברה, לנהל כלכלה, לנהל מציאות של אנשים שהם נופלים במלחמה והם צריכים את העזרה, ולא תישא השם השווא, גם לא לשאת לא, לא שבועת שווא במלחמה, כל דבר יש פה את הלימוד שלו. אבל הרי אנחנו מתעסקים עם המציאות המסובכת של העולם הזה, עם המציאות המלחמתית. אנחנו חיים בעידן... ש, שצריך אנשים שיבינו, אנשי חול המועד נקרא לזה, <אח> להיות אנשים שמסוגלים בתוך החול להישאר עם מועד. ומצד שני גם, לא במועד להישאר רק במועד, אלא גם מתוך המועד להיות גם בתוך החול. וזה, זה, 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 זה עמדה נפשית כזו, שאנשים שמחזיקים עמדה בתוך מציאות מסובכת. ואז שימו לב, ביום ד' של חול המועד פסח, יש לנו את הסיפור על 13 מידות הרחמים, כן? אחרי, אחרי שעם ישראל חוטא בחטא העגל, ויאמר עדיין אל משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי הדבר, את הדברים אשר הלוחות הראשונים ששיברת, ויהיה נכון לבוקר. <coughs> ועלית בבוקר אל הר סילם, לי שם על ראש ההר, ואז כתוב שויפסול שני לוחות אבנים, ויקח בידו של רוטלים, וירא דניים בענן וייצב עם ראשם, ויקרא בשם אדוני, ויעבור אדוני על פניו ויקרא, אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים וחסד אמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון אף אשם, ונקה, לא ינקה, פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים, על שלישים ועל ריבעים. טוב, על שלוש עשר מידות צריך שיעור בפני עצמו, אבל אם <אנים> <אנים> היה מעמד הר סיני, זה גם איזה סוג של יום טוב ראשון, איזה רגע שהכל נפלא וטוב. אחרי זה נופלים לחטא העגל, בסדר? צריך עכשיו לתקן את חטא העגל. צריך, שוב, שנופלים לימי החול, להכניס שם חזרה את המועד. איך עושים את זה? 13 מידות הרחמים. 13 מידות הרחמים, השם השם אל ערך אפיים, כן? עם אף ארוך, כאילו, מעריך פה סבלנות. ימי חול המועד זה ימים שבהם מפתחים סבלנות. מערת סוגר מפתחים סבלנות בגלל הפקקים בכבישים. ללכת עם המשפחה, לעלות לירושלים, חול המועד צריך הרבה סבלנות. אבל העומק העניין, הרעיון של חול המועד זה לפתח שוב את הסבלנות למציאות הביניים. למציאות שנופלים לימי החול, שיש חטאים, שיש נפילות, שיש מלחמות, שיש קשיים, שיש נריבות, שיש בעיות. ואם כזה נשאר כל הזמן עם אף מעל המים. עם ראש מעל המים. זה, זה הרעיון שאנחנו מפנימים יום אחרי יום בכל המועד. השם, השם, אל ערך אפיים. רחמים, סבלנות, תהליכים ארוכים. ככה אנחנו הולכים... ויוצאים ממצרים, לא רק ברגע היציאה, לא רק ביום טוב הראשון, אלא גם דרך חול המועד, דרך השבעה, החמישה ימים האלה שעם ישראל הלך שם במדבר, שהם, המצרים רודפים אחריהם, והם חותרים לקראת ים סוף. מן הסתם לא היה להם פשוט, אחרי שהם יצאו, והיה מכת בכורות, והיה ניסים, ועכשיו הם הולכים במדבר, צריכים להסתגל למציאות לא פשוטה. אה? אז הנה, הם שומעים, <coughs> השם, השם, אלה חפיים, כן? חטא העגל הוא תוצר של ה... של הנפילה הזו, מעמד הר סיני, ועכשיו בום, משה רבנו נעלם, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, ואז עושים עגל מסכה, ואז צריכים למצוא כל מיני תחליפים עגולים כאלה, ונוצצים. יש yes, סבלנות שצריך לתקן גם את הדבר הזה. ואז ביום אי של כל המועד פסח, מה אנחנו קוראים? וידבר ה' אל משה לאמור, דבר בני ישראל לאמור, איש איש, כי יהיה טמא לנפש, או בדרך רחוקה לכם או לדורותיכם, ועשה פסח לאדוני. מה שנקרא פסח שני, כן? והאיש אשר הוא טהור ודרך לא היה וחדל לעשות את הפסח. סליחה, ו... דילגתי. ו... ו... ומי שלא עשה את הפסח והיה טמא לנפש, בחודש השני, בארבעה עשרה ובין ארבעיים, יעשו אותו על מצות ואומרים יאכלהו. כן? מה שנקרא פסח שני, בי"ד אי"ר. עוד פעם, חול המועד מחנך אותנו למציאות גם של אנשים שהיו טמאים לנפש אדם. אנשים שלא עמדו בקצב, שנפלו. כן, פסח שני, כמו זה חג ההזדמנות השנייה. מי שלא הספיק פעם ראשונה, והיה טמא, והיה נפל וזה, שוב, יש לו הזדמנות תוספת. מתי אנחנו לומדים שיש דבר כזה? בכל המועד. תראו, הפסח שני זה, זה אחרי זה, זה אחרי חול המועד. כמו שהנחת תפילין זה אחרי חול המועד. אבל בכל המועד אנחנו לומדים על הדברים האלה, על המציאויות המסובכות, על האנשים שנמצאים במלחמה והחמיצו. כל אחד עם התסכולים והתחושות שלו על מה שהיה, והיה אפשר אולי לעשות אחרת והכל. שוב, אני בכל המועד, זה הכל מתעורר לי, המציאות הזו של ה... רוצה לשמוח במועד, מצד שאנחנו כבר בכל פה, ו... תקראו את התורה. ואז בתורה היא מלמדת אותנו, שיש מצב של טמאים לנפש אדם, אבל יש תקנה להכל. יש תמיד הזדמנות שנייה. ואז מגיעים בהפטרה של שבת חול המועד, מה קוראים? יחזקי לז. יותר מכל שנה, אנחנו רואים השנה לקרוא את זה, זה נבואה שנצרכה לדורות. חזון העצמות היבשות. הייתה עלי יד אדוני והוציאני ברוך אדוני ואני חייני בתוך הבקרה והיא מלאה עצמות. ויאמר אלי בן אדם, את תחיינה העצמות האלה? ויאמר אדוני אלוהים, מתי ידעת? ויאמר אלי נווה על העצמות האלה ואמרת עליהם העצמות היבשות שימו דבר אדוני, כה אמר אדוני לעצמות האלה הנה אני מבחין לכם רוח וחייתם. קיצור, ואז יש את כל החזון, איך שלאט לאט העצמות מתקבצות אחת על השנייה והן גדלות, כן, ונמתחות עליהם בגידים ונקרם על ולכן ינבא ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם, ועליתי אתכם קברותיכם עמי, והבאתי אתכם על אדמת ישראל. איזו הפטרה יותר טובה מאשר לקרוא בפסח. פסח השלך. חזון עצמות יבשות. עם ישראל חוזר לארצו, כשאדם, עם ישראל חוזר לארצו, זה כמו גוף שיוצא מהקבר, זה עצמות שצריך לחבר אותן מחדש. אז שוב, בלידה הראשונית הכל היה נראה נפלא וטוב. טוב, אנחנו עכשיו נמצאים כבר בתהליך ארוך של ההיסטוריה. שעם ישראל נולד, אבל עבר גלות ונפילות, ובאיזשהו מקום נכנס לקבר, <coughs> ועכשיו הוא מתחייה מחדש. מתי ללמוד את הדברים האלה? חול המועד. חול המועד. נקרא, זה שבת חול המועד. זה זמן טוב להיזכר. בסדר? גם... או שנוהגים לומר היום, גם בשעות החשוכות של הלילה. חזון העצמות היבשות, דווקא אז, הוא יותר רלוונטי. Yeah. חזון העצמות היבשות הוא מתאר מציאות של, עוד פעם, קבר. Yeah. לא משהו שהיה לידה והכל הסתדר ולא... לא, יצאנו ממצרים למסע ארוך שבתוכו גם היה נפילה בקבר, היה מוות. אבל עם כל זה בכל עומד אנחנו לומדים שאפשר לצאת גם מזה. ודבר אחרון, אחרי שעברנו את חול המועד, אנחנו מגיעים לשביעי של פסח. שביעי של פסח, זה המדרגה העליונה. יותר מחול המועד, זה ברור, אבל גם יותר מיום טוב הראשון. יום טוב הראשון אמרנו, עם ישראל יוצא מכת בכרות, עשרת המכות. כל התהליך של יציאת מצרים זה היום טוב הראשון, אז אנחנו מציינים אותו. שבי של פסח מציינים על קריאת ים סוף. קריאת ים סוף, עכשיו אני אומר את זה בקצרה פה, <coughs> זה תמיד בחזל ביטוי למדרגה יותר גבוהה מהמציאות שהייתה במצרים, מעשרת המכות. כן, שבי של פסח, זה מופיע גם הרבה בתורת הפנים, זה המדרגה של הגאולה השלמה, יש כאלה שנהגו לעשות סודות משיח, דברים מהסוג הזה, אבל כאילו יש כאן איזה מדרגה עליונה וכולי. יש את הגמרא שמופיעה במדרש, שמופיעה גם בהגנה של פסח, שכמה לקו ב המצרים במצרים וכמה לקו על הים. יש כזה ויכוח בין חכמים. רבי יוסי גלילי אומר, מיניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים עשר מכות, ועל הים לקו חמישי מכות. יש איזה, איזה חשבון, שבים סוף קראו, המצרים קיבלו פי חמש מכות מאשר... מאשר בעשרת uh, uh, המכות. אז טוב, יש פה עכשיו חילוק. יש כאלה שאומרים uh, מצרים עשר מכות, לקו חמישים מכות. Uh, יש כאלה אומרים uh, uh, לקו ארבעים מכות, ועליהם לקו מאתיים מכות. ויש את רבי עקיבא שאומר במצרים לקו חמישים מכות, ועליהם לקו חמישים ומאתיים מכות. זה זוויות שונות, אני רק אסביר את זה במילה, שהדעה הראשונה... כן, שבמצרים הם לקו עשר מכות, עשר זה כזה ביטוי ל, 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 לאיזה מציאות כזו של שלמות. עוד פעם, אשליה של שלמות, אמרנו, זה הבכוריות הזו, כאילו, יש לי בעולם הזה איזה סוג של שלמות. אז במצרים זה באמת חטף את המכה, בעשרת המכות. אבל לים סוף קרה משהו נוסף, חמישים מכות. כן, חמישים זה מספר שמבטא בתורת הקבלה מדרגה שמעל הטבע, כן, ש-49. שערי קדושה, מולם 49 שערי טומאה, ובדרגת החמישים אין מולה שערי טומאה. זה שוב, אני אומר את זה בזריזות, שבע זה מציאות טבעית, כן? לכן חול המועד בסוכות, למשל, זה שבע, אבל, וחג פסח כולו זה שבעה ימים, שבע כפול שבע זה 49. כאילו, זה ביטוי למציאות של העולם הזה, המושלם. בים סוף לקו 50 מכות. בים סוף כבר התברר שהקדוש ברוך הוא לא רק שולט על הטבע, אלא הוא גם שולט מעל הטבע. בסדר? זה, זה היה מה שהתברר בים סוף. למה? כי עשרת המכות זה היו מכות, נקרא לזה נקודתיות. הדם, זה, מה זה דם? היה מים אה, שהם שינו אה, את הרכב הכימי שלהם. עברו מ-H2O לדם. צפרדע מופיעה בקב... תמיד הבודדת, עכשיו מופיעה בכמות גדולה. הבעלי חיים הרוב, הם היו ב... תמיד מעבר לג'ונגל, עכשיו הם נכנסו, התערבו בבית. ברד גם, יש אש ומים מתערבבים, אבל אש ומים, כל אחד שמרו את הצורה שלהם, וגם בכורות, יש פה בן אדם שמת. <coughs> דברים שעוד שייכים לתוך מסגרת הטבע, זה שינוי נקרא לזה כמותי. בקראת ים סוף היה פה שינוי איכותי. המים שינו מצב צבירה, הפכו כפו כמו נד נוזלים. יש כאן איזה שינוי, מוחלט של עולם הטבע, שידוד של עולם הטבע. זה המדרגה הגבוהה של קריעת ים סוף. וזה, לפי רבי אליעזר, במצרים לקו 40 מכות, שזה גם איזה ביטוי לעולם מסגרתי, כן? 4 כפול 10 זה עידן, 40 יום היה המבול, 40 יום עלה משה רבנו. כלומר, במצרים התברר ש... שעולם הטבע המוכר לנו, נקרא לזה ככה, העידן שמוכר, הוא... זה מה שהתברר בעשרת המכות, שהוא לא סוף פסוק. אבל בעל ים סוף, בגלל שאמרנו שזו מדרגה עוד יותר עליונה, הם לקו 200 הכול. 200 זה מספר שמבטא כאילו עולם על-טבעי. 100, שוב, זה המציאות של העולם הזה, 200 זה, זה נקרא, זה משהו, שקוראים, העולם המיסטי. מתברר שגם העולם המיסטי הוא, הוא, הוא בשליטה של הבורא. בסדר, זה דיונים ב... באחרונים, בדיוק מה, מה כל אחד מהמספרים הללו מבטא, אבל, אבל זה העיקרון. זאת אומרת, לכולי עלמא, בים סוף יש פה איזה מדרגה שהיא, אנחנו אומרים, היא, היא לוקחת גם את העולם הזה, גם את המימדים הרוחניים, נקרא לזה, וגם את המימדים הארציים, והכול הולך ומתעלה בשביל של פסח. וזה גם רבי עקיבא, שהוא אומר, במצרים לקו 50 מכות ועליהם לקו 250 מכות. אז שוב, 50 אמרנו זה המסגר, כאילו הוא מעלה את זה רמה. הוא אומר, כבר במצרים הבנו שאפשר לנצח את עולם הטבע, אבל עכשיו, הוא אומר, על ים סוף יתברר 250. 250 זה מספר שמבטא עולם, כאילו... ערכי-אנושי. בן אדם אומר, טוב, העולם, הטבע, באמת אפשר לנפץ אותו. אבל אני בן אדם עם מחשבות אנושיות, יש לי פילוסופיות, יש לי ערכים. לי? זה, זה יכול להילחם בבורא עולם, זה יכול להיות תחליף לעולם לה, האמוני. אז מסתבר שגם זה בוכה בים סוף, כן, 250, כמו 250 הקטירי הקטורת של קורח, שהם גם ככה באו בשם איזה מוסר כזה, אנחנו נלחמים נגד משה רבינו, כל העדה כולם קדושים. בסדר. בים סוף, בקריעת ים סוף, קוראים את הים, זה נמזר עוד שקריעת ים סוף. קריעת ים סוף זה איזשהו שלב שבו אנחנו מתעלים בשבי של פסח, שבו מתברר שלא רק העולם הבא, לא רק העולם הרוחני, גם העולם הזה, עם כל הבעיות שלו, עם כל המיסטיקה שבו, עם כל האנושיות שבו, הערכים, הכל הכל, הכל הולך ומתקדש. זה המדרגה שאנחנו מגיעים אחרי שעברנו את חול המועד. ואז קוראים את... את שירת, שירת הים, זה הרעיון של שירה. הנה שירה זה מדרגה יותר גדולה מסתם תורה. תורה זה מילים, שירה זה כבר מעבר למילים. שירה חדשה שימחו גאולים, זה מה שהולך ודבר לנו בשבי של פסח, אחרי שעברנו את חול המועד. זה המדרגה העליונה. ואם ננסה לנקז את זה שוב אלינו, שוב אנחנו עוברים עכשיו תקופה, כמו שאמרתי, של חול המועד. חלק מאיתנו היו שמחים, כולנו, היינו שמחים אולי להיות ביום טוב ראשון של פסח, להיות בלידה והכול. ובטח שכולנו היינו שמחים לקפוץ ישר לשביעי של פסח, לקרוע את ים סוף, לנצח פה את כל הדברים. אבל מתברר שבשביל להגיע של פסח, חייבים לעבור דרך חול המועד. חייבים להיות בלידה של היום טוב הראשון, לעבור דרך כל המציאות המורכבת של העולם הזה, ולהגיע בסופו של דבר אל המציאות העליונה. אני ארמז שוב בתורת החסידות, תורת הקבלה, שמה, איזה מלאכות מותר לעשות בחול המועד? אנחנו בגדול לא עושים מלאכה, אבל איזה מלאכות? א', יש מלאכה שהיא לצורך המועד. זאת אומרת, עכשיו בשביל לתפעל את, את המציאות הנוכחית, אז כמה שאנחנו נמצאים פה במועד, חייבים, כמו שאמרנו, לרדת לעולם הזה ולעשות מלאכה. יש עוד מלאכה, דבר האבד. דבר שאם אנחנו לא נעשה אותו בכל המועד, זה יהיה... הפסד גדול. דורשים שוב עלי החסידות, נשמות אבודות. הזמן לתקן אותם זה בכל המועד. כולנו קצת נשמות אבודות. כולנו קצת, בטח במלחמה הזו, נמצאים בעמדה שהרבה הרבה דברים הלכו לנו לאיבוד, והרבה דברים שאנחנו מסתובבים עם תחושה שאנחנו אבודים. אז בכל המועד זה מרים אותנו. ימי חול המועד, ואחרי זה תוך כך שביעי של פסח, ואחרי זה ספירת העומר, וכל מה שהולך לפנינו, כל הימים שהולכים לפנינו, אנחנו לומדים איך העולמו של הקדוש הוא מתנהל. הקדוש הוא לא מתנהל רק ביום טוב, רק במציאות עליונה, מופשטת וכולי. המציאות מתנהלת כל מועד שמופיע בתוך החול. כל המועד. בתוך מציאות מורכבת עם כל הבעיות, עם כל המלחמות, עם כל הקשיים. וזה מה שבסופו של דבר יביא אותנו לשביעי של פסח. זה מה שיביא אותנו בסופו של דבר לקרוע את ים סוף. זה מה שמביא אותנו אל הגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. מועדים לשמחה, זה מה שמברכים בכל המועד, מועדים לשמחה, בעזרת השם.